חורף נדיר קליניקה. ברוכה הבאה לסקירת הלונגבורד הראשונה בישראל. אני רוצה שלפני שנדבר על החתיכה המדהימה הזאת, שטיפה ניכנס בעצם למי אלה ראסל ומה זה בית השייפינג של ראסל. ואני בכוונה אומר בית השייפינג כי זה לא מפעל רגיל וסטנדרטי כמו שאנחנו רגילים לראות. זה בית שייפינג שמארח גולשים מאז 1967, מהיום שהוא נפתח. ולא רק ג'רי אוקיף וראסל משייפים שם, אלא לאורך השנים הם ערכו אנשים כמו בוב מקטביש ועוד גדולים בתחום, וכיום הם עובדים עם אלכס נוסט וגרנט נובל, שהם בעצם האקדימה של התחום ומי שדוחף את עולם הלונגבורד למקומות חדשים. ועכשיו בואו נרד טיפה לדיטייל של הגלשן המטורף הזה ונדבר על סגנון העיצוב שלו. יש לנו פה דגם בסגנון פיג, שבעצם נותן לנו היפ או מותניים מאוד מאוד רחבים לאורך הגלשן בחלק האחורי, ומאפשר תנועה מאוד סיבובית של הגלשן, משהו שאנחנו לא רגילים כל כך לראות בלונגבורד. אז הוא נותן לנו את השילוב המעולה של היי פרופורמנס, או לא קשה לקרוא לזה באמת היי פרופורמנס, לבאמת נוז ריידינג עם המון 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 שטח בחרטום ומקום להעמיד את האצבעות וללכת ממש עד הקצה. נזיז אותו טיפה קדימה ונרד טיפה יותר פה לדיטיילס ונתחיל מהחרטום. יש לנו פה ספון, אני בטוח שאפשר לראות אותו. יש לנו פה ספון ענק שבעצם לוקח כמעט את השניים וחצי פיט הראשונים של הגלשן, ובעצם במיוחד בים כמו בארץ עוזר לנו לבלוע המון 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 מהצ'ופ שנכנס לפה, שגם משתלב עם ההמון הרוקר שיש לנו בחרטום באופן יחסי ללוגים סטנדרטיים, וגם עוזר לנו ליצור הרמה באזור של החרטום ברגע שאנחנו רוצים ללכת לכיוון של הנוז. הסגנון המיוחד הזה של הריילים שנקרא 50-50, שבעצם אומר שהרייל מחולק 50-50 באופן שווה לכל אורך הגלשן, אין לנו פה את ה-hard edges מאזור הפיט האחרון של הגלשן, כמו שיש בכל השורטבורדים. מה שזה עושה בעצם, כשאנחנו מתחילים לטייל עליו לכיוון החרטום, המים עולים מפה ומתאספים על הגלשן, וממש עוטפים לנו את כל האזור הזה של הגלשן כאשר אנחנו מגיעים לחרטום, מה שיוצר לחץ נגדי לעמידה שלנו על קצה החרטום. השילוב עם המשקל שאנחנו נותנים על החרטום לבין האזור הזה של הספון ביחד עם הריילים של ה-50-50 פשוט יוצר אחיזה ותפיסה על הגל. ועכשיו בוא נרד טיפ על הרוקרים של הגלשן, כי הרוקרים פה בשילוב הזה מאוד מאוד מיוחדים. יש לנו בעצם הרבה רוקר חרטום באופן יחסי, כמעט חצי אינץ' הייתי אומר, יותר ממה שהיינו רואים על לוגים סטנדרטיים יותר, ועוד מה שנקרא קיקטייל. אמנם בעולם השורטבורדים זה לא יהיה באמת קיקטייל, אבל פה באופן יחסי לשאר הגלשן יש לנו הרבה הרבה קיק באזור של הזנב, מה שנותן לגלשן מעין סיבוביות מאוד קלה, גם כשאנחנו נמצאים פה על הזנב, וגם עדיין כשאנחנו נמצאים באזורים היותר מרכזיים, יש לנו עוד הרבה אופציה של לנענע את הגלשן, כי בעצם החלק היחיד אצלנו שנמצא במגע מתמיד עם המים, הוא בערך 2.5-3 פיט בקצה הספון בעצם ממש, עד האזור שמתחיל הוי הרחב של הגלשן, אנחנו בעצם מקבלים את החלק שתמיד נוגע במים ועוזר לנו ליצור את הטרים הזה, את הגלייד ואת השיעיות קדימה שמאוד אופייני לגלשני לונגבורד. הגלשנים האלה מגיעים באופן כמעט כולל יותר כבדים. הכובד הזה עוזר לנו ליצור את הזרימה האינסופית הזאת על המים, את הכניסה הנוחה לגל, בעצם ממש שתי חתירות והגלשן תופס את התאוצה לבד בגלל המשקל המסיבי הזה. המשקל הזה מגיע לא רק מעובי הבד, שהוא בעובי 8 אונס, שבעצם האונס מתאר את משקל הבד פר מטר מרובע, הוא לא רק בעובי מאוד מסיבי, הוא גם עשוי מבד יותר ישן ששימש את התעשייה בעבר, שמגיע מעולם הסירות, שנקרא וולן. מהספון דרך הרוקרים, הריילים של ה-50-50 והמוטן הזו, זה הדגם למרבית התנאים בארץ כשאתם מוצאים לונגבורד.